رجع يستوري هميتي ده كرابي يشوف خشم سنة بكان سخيم مهير موت لتخنين بلبتسع بلتيت الزمنوت لكل أحد إتانو كان لبنوش التابايت شلو ودبر ראשון مكان أنيش لي بكشا גם מהוועדה המחוזית באמצעות הרשות לתכנן מרכז שירותים לבית ספר ולגנים לקדם את זה על מנת שבאמת ליצור תקווה לאנשים כשיש תקווה לאנשים ואנשים יהיו אופטימיים אנחנו נתקדם לכן היום אני היום זה המקרה של היום גם כן היה כנס לוועדה הזו בקשר להחלטת הממשלה, יש הרבה תקציבים לרשויות הערביות כאן בנגב ויאיר שעושה עבודה טובה וגם מציג את התוכניות והמדיניות הציבוריים וכל מיני אני אומר לכם, יש שיתוף פעולה אמיתי, יש הבנות ואפשר ואני אומר לכם, אנחנו צריכים לדעת לנצל את המדיניות ההיסטוריה לא תחזור עוד פעם על עצמה. הרכבת נוסעת, אנחנו צריכים לדעת בדיוק מתי לעלות ולא לפספס. היום, ולכן תודה רבה לחייל שוב, תודה למתכננים כולם, ליובל דודמן גם כן, תודה לך, אני יודע את העבודה שאתה באמת עושה כאן ברכבת וכל החבר'ה כאן. אני היום גאה, אני הולך הביתה ואני שמח. וגם כן למתכננים במקום וגם אליית ופארס סולטן יש הרבה עשייה משותפת לכולם כי אנחנו ביחד נבנה את הנגב אנחנו כאן בנגב יהודים, בדואים, ערבים לא משנה אנחנו אזרחים מדינת ישראל וביחד נבנה את הנגב אם לא נדאג לנגב בשיתוף פעולה עם כל הרשויות אני בקשר עם ראש עיריית דימונה בני ביטון, עם חנה בת מירוחם, גם ירון מרמת נגב, מצפה רמון, ערד,